קודם כל תרגעו, נשאר במלאי. זה באמת ב-1690? כן, כן, באתם בזמן. מונטנה. יכולה להרוס לי אחת? זה מזן הדאבל של דוקטור קופו. אנחנו מוכרים אותו עכשיו בלי פערי תיווך, רק ב-1,690 שקלים, ישירות מהיצרן לצרכן. את לוקחת ומקבלת 12 שנות אחריות. אני צריכה לילה לישון על זה? למה רק לילה? קחי 30. לא תאהבי, תחזירי. והנה, קחי גם זוג כריות דיסקו במתנה. תביא את זה. אני נוסע שעתיים כל כיוון לעבודה. בילל כאן. לא חבל? הבנתי שהגיע הזמן לעבור לחשמלית. גיליתי שיד שנייה מפריסבי, הכי משתנה. הנציגה אפילו עשתה לי ג'סטה, ונתנה לי שעתיים האחריות. זה לכולם? אולי, נו. ביי, ממי, אני יוצאת. רגע, מותק, תראי לי אותך שנייה. סבבה, ממי. תהני. ביי. ביי. מה נסגר? זהו, אחי, מגזימה. יוצאת כמו איזו רווקה שמחפשת. זה עוד אחרי, כן? שאפנו את הטייצים ואת המחשופים מהארון שלה. בסוף אני אעשה ממנה בן אדם. ממי, מי זה? למה אתה לא עונה? עזבי ממי, זה ספאם, כל מתקשרים ממקום אחר. תקשיבי, אני כבר עובד 24/7 בעסק שלי, ואני לא מצליח להוציא לעצמי משכורת נורמלית בחצי שנה. פדיחות, עוד פעם נתחרתי שומע לחברה הטיפולית שלי, מה נעשה? אבא, אני צריך כסף! אבא! אבא! אבא? אבל לא תמיד זאת בצבני שצריכים לקצר. גיסקה, עשו לכם את הריבית על ההלוואה, 0.5% בדיגיטל. אבל למה לקצר בכיס הרברה? אנחנו ניצבים, גיאור, הולכים.